הנשיא האמריקני היוצא ג'ורג' בוש את רשימת מקבלי החנינה וקיצוב העונש שיזכו לחירות לקראת עזיבתו את הבית הלבן. יחסו החם של בוש לישראל כמדינה ואליך כראש ממשלה וכאדם ידוע לכל. אין לנו ספק כי פנייה שלך אליו בשם העם בישראל בבקשה לשחרורו של אסיר אחד תזכה למענה חיובי. על המכתב הזה חתומים בין השאר, יש רבים, הרמטכ"ל בוגי יעלון לשעבר, פרופסור אמנון רובינשטיין, פרופסור אסא כשר, האלוף עמידרור, השופט צבי טל, שגריר ישראל בארצות הברית לשעבר דני אילון, פרופסור ישראל. אנחנו חייבים להחזיר את יונתן פולארד הביתה. אני מרגיש שנעשה עוול גדול ליונתן פולארד באופן אישי ולמשפחתו. פולארד משתלח מדינת ישראל על אדמת ארצות הברית, אדמת הגולה. הוא עשה דברים בשליחות מדינת ישראל, לטובת מדינת ישראל. חונכתי לעולם לא להפקיר אנשים בשטח. אנחנו צריכים לעשות משהו שיונתן לא ימשיך להיות שם. ומדינת ישראל צריכה לקחת אחריות על מי שעובד בשליחותה. מערכת ערכים מוסרית שבאה לומר שישנה אחריות הדדית לאנשים שנשלחים מטעם ולמען מדינת ישראל. ראש הממשלה צריך להסביר לבוש את העוול שנעשה אישית לפולארד, ומעבר לזה גם את העלבון שסופג את מדינת ישראל בכל יום נוסף שפולארד נמצא בכלא. מוסכם על כולם שלשבת בכלא מעל 20 שנה בשביל המעשה שעשה זה יותר מדי וצריך להוציא אותו מהכלא מיד. העונש שיונתן פולארד משלם הוא מעל ומעבר לכל קנה מידה, לכל מה שמקובל, ואנחנו צריכים לעזוב הצידה את כל השיקולים האחרים ולאפשר את יציאתו לחופשי בהקדם. בחרתי להתחיל כמזכ"ל השומר הצעיר באמרה שלום חבר. תפקידך כמנהיג נבחר במדינה דמוקרטית לסייע לנו להמשיך את התקומה שלנו כמדינה ולאפשר לפולארד להיות יחד איתנו בציון, ויפה שעה אחת קודם. חזק ואמץ. הגיע הזמן להחזיר את יונתן הביתה. היהודי הזה נשלח על ידי מדינת ישראל, ומדינת ישראל צריכה להחזיר אותם הביתה. 24 שנים זה מה שהיה יונתן פולארד לפני זה, ומה שיצא היום זה בכלל לא אותו בן אדם. יונתן, אנחנו כאן מחכים שתגיע ולא שכחנו אותך. יושב אדם בפתח השנה ה-24, כמעט כל חייו, יושב בבית האסורים, מצבו הבריאותי מחירה, ועוד לא נראה האור בקצה המנהרה האפלה. כל דעת הקהל, המצפונית, הערכית, חייבת להיות ערה בהזדהות מלאה עם סבלו של איש שריצה את עונשו בדרך שאיש במצבו לא ריצה עד היום. 23 שנים בפועל. יונתן שוב הביתה. כתוב יש קונה עולמו בשעה אחת. כל אחד ואחד ששומע אותי יכול לקנות את עולמו עכשיו, שיפעל וימסור את נפשו בכל מה שהוא יכול, בגופו, בממונו ובנפשו, להציל את יונתן מהמאסר, כדי שנוכל עוד לזכות אותו בחיים חיותו ובבריאות נאמנה. ועכשיו הזמן, לקראת סוף הנשיאות של בוש, שיש מסורת בארצות הברית, שנשיא שמסיים את כהונתו, יש לו את האפשרות והוא עושה את זה, אפילו מאות חנינות. בואו נפעל כולנו, כי בוש באופן כללי הוא היה טוב לעם ישראל, מסור לעם ישראל, ובואו נשלח אליו ונגיד לו, תעשה עוד מעשה אחד טוב עכשיו לעם ישראל, ונזכור אותך לתמיד, תשחרר את יונתן פולארד. אדוני ראש הממשלה, אני חבר במפלגה שלך, אנחנו מכירים מצוין, והגיע הזמן לעמוד
בנחישות ובביטחון ולדרוש לשחרר את יונתן פולארד מיד. ציונה לא תשאלי בשלום אסירייך. מקווה שמי שתפקידו וצריך לעשות את הדברים האלה יזכור את יונתן פולארד ויעשה את מה שצריך לעשות. אדוני ראש הממשלה, זו האחריות שלך. אל תפספס את ההזדמנות. השב את פולארד הביתה חי.